טוב, משחק האימוג'י, מכיר? לא, לא הייתי בחוג הזה. גלידה אמריקאית. נכון. זה נהיה קשה יותר ככל שאתה תתקדמי? גלידה אמריקאית. גלידה אמריקאית. נכון. נורא קשה. חריימה. נכון. מה זה פסיכומטרי היום? הדג חריף. דג מרוקאי? מי ורדים. יש פה רומנטיקה ונוזל. מה זה? לא יודע. מי ורדים. אה, מי ורדים, יואו! איך נפלתי במי ורדים? אני לא מאמין. קניבלים. גרבר. אוכל תינוקות? מה זה? ארוחת ילדים? תפוח בדבש. ראש השנה. זה לא מנה, אבל. ראש השנה. ארוחת ראש השנה? טבעות בצל. זה קל. טבעות בצל. די! לא הציעו לה טבעת, ואז היא בוכה. סביך. קוראים לזה איזה מוח צמחוני אצלנו, אבל אני מניחה שזה לא זה. סביך. רגע, זה כבד בטעם, זה חסיל בטעם כבד, והוא סדוס. וואי. רגע, אבל מה, זה סלט? חשבתי שזה פיצה, סלט קיסר. מלך הסלטים? סלט קיסר. ביצת עין. ביצת עין. חבר'ה, תביאו... פיירואים. פיירואים? היידה! פיירואים. פשוט ג'קי, שישי ב5:30, בערוץ האוכל.